החלטנו לעשות יום סי בספרייה, שהוא יהיה יום שמבטא גם את ההתנדבות שלנו לאורך השנה וגם להזמין את התושבים להיחשף למה שקורה פה בספרייה. אז היום ככה אתם רואים פה מסביב, יש המון המון הכנות של סטודנטים של הספרייה, של מתנדבים שבאו לעשות פה יום משמעותי. נכנסנו לפה עם 4 סטודנטים, היום יש 22 סטודנטים שמתנדבים קבוע בספרייה. ובאמת יש המון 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 פרויקטים שמחולקים אצלנו, בין אם זה במישור החינוכי, בין אם זה במישור היותר תרבותי ותרבותיים חינוכיים, או אירועי סי שקורים אחת לחודש. יש לנו 4 חוגים שהתחלנו בתחילת השנה. חוג אומנות, ילדים והורים ביחד, חוג מסביב לעולם, חוג רובוטיקה וחוג אנגלית. וכל החוגים האלה מועברים לגמרי בחינם. אלו חוגים שמגיעים אליהם גם ערבים וגם יהודים, מכל העדות ומכל הגילאים. מצאתי קהילה מדהימה, קהילת איילים, עמותת איילים, שהם כל הזמן פעילים, בלילה, ביום, כל יום, כל הזמן. וזה דורש זמן, זה דורש שעות, זה דורש כוחות נפשיים גם כן. והם עושים את זה באופן מדהים. היום יש לנו יותר מ10 מוקדי פעילות, וזה לא, מבחינתי ההשפעה היא לא רק בכמות המוקדים, אלא יותר באיכות שלהם ובתהליכים. ועובדה שהיום מגיעים אלינו ומבקשים איתנו להוביל איתם תהליכים, ולא הפוך, מה שהיה בעבר.